אליאס ניסן, צונאמי, גיא כהן, ג'יסי, 2010. נתקעתי בבית שנים, ירדתי למטה וחיפשתי חברים, מצאתי אחד ששינה לי את החיים. היום אנחנו לא חברים, אנחנו אחים, אחים בברידים, אחים בעורקים, עושים כל דבר, צופקים, שותים ומאשנים. בשבילו אני הלכתי, נפלתי וקמתי, הכל הולך כל פקתי, שהוא קרא לי אני באתי, אותו אף פעם לא הצבתי. יושבים ביחד בקטון, לא יכולים לשאול, מכינים שורה לימינים וגם לשמאל, דופקים כוסות של בירה וזיגה בצד, אנחנו ביחד נשאר אל העד. יושבים ביחד בקטון, לא יכולים לשאול, מכינים שורה לימינים וגם לשמאל, דופקים כוסות של בירה וזיגה בצד, אנחנו ביחד נשאר אל העד. נשאר לי את הבית הראשון, אני אתן בשבילו גם את הבית האחרון. בחור חכם, יודע כמעט הכל, מלמד אותו והוא מלמד אותי כל דבר אפשרי, עושה רק בשבילי, נותן את הלב, נותן את הנשמה, מת עליו כמו אחי, אלוהים נתן לי מתנה, אני אציל אותו מכל פחד, פגיעה וסכנה. אחי, רציתי שתדע שאני תמיד כאן לצדך. שם לי את הבית ראשון, אני אמר בשבילו גם את הבית האחרון. בחור חכם, יודע כמעט הכל, מלמד אותו והוא מלמד אותי כל דבר אפשרי, עוזר לי בשבילי, נותן את הלב, נותן את השמה, מת עליו כמו אחי, אלוהים נתן לי מתנה, אני אציל אותו מכל פחד, פגיעה וסכנה. יושבים ביחד בקטון, לא יכולים לשאול, מכינים שורה לימינים וגם לשמאל, דופקים כוסות של בירה וזיגה בצד, אנחנו ביחד נשאר אל העד. יושבים ביחד בקטון, לא יכולים לשאול, מכינים שורה לימינים וגם לשמאל, דופקים כוסות של בירה וזיגה בצד, אנחנו ביחד נשאר אל העד. אליאס ניסן, צונאמי, גיא כהן, ג'יסי, 2010. יצא כזה כאן גרוע? כן? שבא לי באלוהים.